ניסה כידוע כל מיני ספרים, אנא לקחת אותם, לשים איפה שצריכים, בכנסת, בסניף, ביישובים החדשים שמקימים. טוב. ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר וכולו, ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן, אל פתח אוהל מועד. אבינו מת במדבר, והוא לא היה בדתקו, בתוך העדה, הנועדים על השם, בדת קורח. כי בחטאו מת, ובנים לא היו לו. מה זה משנה? אם כן היה בדת קורח, לא היה בדת קורח. ובחטאו מת. מה זה משנה אם בחטאו מת או חטאו מת? שם לשון הרע, בחטאו מת. הוא מת. למה יגרע שם אבינו מתוך משפחתו? כי אין לו בן. תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. אבינו, ויקרא משה משפחתם בפני השם. מלבד הפליאה הראשונה שאמרנו, מה זה משנה עדת קורח או לא? מה זה משנה אם אביהם חטא או לא? מה זאת אומרת לא יגרע שם אבינו? מה זה קשור לשם אבינו? הם רוצות נחלה. לגיטימי. צריך. תנו לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. ברור. גם אחר כך. נתון תיתן להם אחוזת נחלה בתוך אחי אביהם. ועברת את נחלת אביהם, להן. כי ימות בן אין לו, ועברת את נחלתו לביתו. הבנו. שתי שאלות. אחיהם בנות צלופחד, היו, אומרים חז"ל, חכמניות, וצדיקות, מאוד מאוד. לא רצו בגדים יפים ותכשיטים. אמרו להם, אף אחד לא יתחתן איתכם, איתכם. אף אחד לא יתחתן איתם. בסוף כולם התחתנו עם תלמידי חכמים. הם לא דאגו לנחלה שלהם. הם נהגו לשם אביהם. אביהם מפסיד את המצוות. התלויות בארץ. הם יקיימו את המצוות התלויות בארץ. זה יוסיף לו זכויות. כך כותב הרב קוק, כתב יד קודש, מובא בשיחות הרב ציודה, במדבר, עמוד 353. הם רצו להעלות נפש אביהם, המוריש. עכשיו כבר מובן. לא מת בדת קורח, כי אם בחטאו. נכון, הוא חטא. יש אומרים, זה המקושש. אסור לקושש בשבת. אבל הדת קורח זה משהו אחר. זה כופרים. בתורה שבכתב, בתורה, האדמה בלעה אותה. האם אפשר, שאלה כבדה, לבנים, לבנות, להוסיף זכויות לאבא ולאמא?
אפשר להעביר זכויות? אפשר למכור זכויות? אפשר למכור עבירות? איש בחטא יומת. כל התורה מלאה זה זה. כמובן יכול להיות שאדם עשה עבירה וחברו לא הוכיחו, אז הוא ינש. הוא לא ינש בגלל עבירו. למה לא הוכחת? למה לא טיפלת? זה משהו אחר. זה תלוי. אם הוא אדם צדיק, והיה רוצה לגמי מצוות להיות בארץ, אבל הוא מת ולא יכול, אז הצאצאים מוציאים מן הכוח אל הפועל את רצונו. זה מוסיף לו זכויות. כמו אדם שרוצה לתת צדקה, הוא מחליט לתת צדקה, מת. אז צאצאיו ייתנו את הצדקה. מתי זה מוסיף לו זכויות? כי הוא אדם צדיק, אבל הוא מת בחטאו. בסדר, אז הוא מת בחטאו. חמור. אבל הוא לא פרק עול. אבי אדם פרק עול. לא אכפת לו תורה, לא אכפת לו מצווה, לא אכפת לו הכל. באים בניו ובנותיו, עושים מצוות לעילוי נשמתו. זה לא קשור לנשמתו. נשמתו לא אכפת לה מזה, בחיים. אז גם עכשיו מלחת. הקדימו שלא היה מהדת קורח, שהם כפרו בעיקר מעיקרי הדת, שהיא נבואת אדון הנביאים, עליו השלום, ברשעתם, ובוודאי, וכיוצא בהם, לא יהיה לטוב, הנעשה, ולא ירוחם. אבל סוף רעד, חטא. ולא עוד, ועוד לא, על מגיין, חינם, הזכירו שיבל חטא. למה? הוא צריך, על כל פנים, תיקון ועלייה. הבנו. אם אדם כולו צדיק, מה אתם עושים? מה אתה עושה? אני מדליק נר לעילוי נשמת רבי שמעון בר יוחאי. כאילו רבי שמעון בר יוחאי צריך את הנר המסכן שלך. אתה צריך את רבי שמעון בר יוחאי. טוב, שידליק. אבל משונה. לעילוי נשמת רבי שמעון. וגם אם הוא רשע גמור, אני מדליק נר לעילוי נשמתו. איך הנר עושה לו עילוי נשמה? איך? תסביר לי את התהליך ההגיוני. אבל אם הוא אדם, ישר וטוב ומכללי, אבל יש לו נפילות, הוא צריך תיקון, אז אני עושה מצוות בשבילו, מכוחו. הרי נוזכר שיש בו חי. נסגנו ליסוד הגדול, לעילוי נשמת. אני תורם כסף לעילוי נשמת. אני תורם, אני לומד תורה לעילוי נשמת. פתק. השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת סבי. יש דבר כזה? איך? איך זה עובר? שאלה טובה מאוד. האם אפשר להעביר זכויות? או להעביר עבירות? ספר חסידים. תף, תף. אשר פדית השם. ראויה כפרה זו שתכפר אף על יוצאי מצרים, אמרו חז"ל, אמרו סנהדרין מ"ד. כלומר, על כל המתים שיצאו ממצרים. אתם תכפרו על המתים, אלה שכבר מתו, יצאו ממצרים. איך יכול להיות המעשה לכפר על מי שלא עשה בחייו?
אם אדם עושה מעשה, אוקיי, זה מחבר. אבל אם הוא לא עשה את המעשה, איך המעשה שלי מחבר? מה, אני אעביר לו בקניין? מה לא חטאת שמתו בעליה? למיטה, אז לה. הוא עשה חטאת, הוא מת, הלך למיטה. כי בחבלי מוות, האדם, וכולו. אז האם באמת הבן יכול לעשות דברים לעילוי נשמת אביו? תשובה. אמר הקדוש ברוך הוא, ברא מזכה אבא. הבן יכול לזכות את אביו. כגון שאב חוטא, אבל הוא נותן את בנו ללמוד תורה. הוא מעשים טובים. אני חוטא, אבל אתה תלמד בישיבה, תעשה מעשים טובים, אני משלם לך. הכל. הוא רוצה שהבן ילמד תורה, והבן לומד תורה בזכות אבא, שלא אומר לו בוא לעבוד איתי במפעל, בחולו. נותן לו ללמוד, נותן לו כמצוות. והבן לומד תורה ומקיים מצוות בזכות מי? בזכות האבא. ועל ידי האב זכה הבן. ברא מזכה אבא. ואם האבות ציוו לבנים לעשות דברים לאחר מותן, הרי כשעשו הבנים, כאילו יעשו אבות. בנים יקרים, אני נותן לכם ירושה. אבל מהירושה הזאת תיתנו 200 אלף לעניים. אני מצווה, הם עושים. אז זה זכותו, כי הם עושים מכוחו. אז למה הוא לא נתן בחייו? לא יודע, זה לא הנושא שלנו. ואם האבות ציוו לבנים לעשות דברים לאחר מותן, לאחר מותו, הרי זה, הרי כשעשו הבנים, כאילו עשו האבות. מכאן תקנו שנודרים צדקה, שייטב לאותן שכבר מתו. במקרה שאבא אהב צדקה, היה מעוניין בצדקה, והבן יש לו תשוקה לצדקה מכוח האב. ספר חסידים, תף רש יוד א', לא יועיל הון ביום עברה וצדקה תציל ממוות. אם לא נתן בחייו, או לא נתן ממונו בחייו ביד נאמן לתת. הוא לא נתן בחייו וגם לא מינה שליח, אתה נאמן עליי? תן, אותו דבר, שליח. לתת לאחר מותו. אחרי מותי, תחלק את הכסף. לא ליורשי, אותו. אילו אם הוא לא עשה את זה, הוא לא נתן בחייו, והוא לא מינה שליח לתת, אלא אישר ירושה. אילו היו אחרים נותנים בשבילו בית מלא זהב בשביל המת, לא יועיל זה. לא יועיל. זה זוכה, וזה נהנה, אינו מועיל. כאילו היה, כן, מה הפסיד הרשע? בחיים שלו נהנה, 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 נהנה. טוב, הבנים, ניתן כספו לצדקה. לא, לא אכפת לו מצדקה. כל החיים הוא נהנה. אם הוא אמר לנאמן, תיתן אחר מותי, בסדר גמור. אז הוא לא נהנה מהכסף הזה. הרי, מה הפסיד הרשע? הרי נהנה בעולם הזה. ולעתיד יורש גן עדן? בתורך של זה, כל החיים שלו
הוא נהנה, כמו שאומר עברית מדוברת, עשה כיף. והבן שלו צדיק, נותן כסף, זה מזכה את האבא. איך, איך, מה ההיגיון? אם זכה, וכמו כן, עשה עבירה. אם זכה, וכמו כן עשה עבירה. סך הכל הוא אדם צדיק, אבל הוא עשה עבירה. יכול החי בשבילו להתענות או להתפלל שימעטו פורענותו. הוא עשה, הוא זכה, איך כתוב, הוא זכה, אבל עשה עבירה. כמו, סוף חד, עשה עבירה. אבל הוא לא היה בדעת כוח. אז אפשר. ספר חסידים, תף רש ה, הוא מדבר על זה הרבה, כי כנראה הסוגיה הזאת הסתובבה. לא נכון, עדיין מסתובבת. מי שמת כשהוא רשע, אין דרך להתפלל עליו כדי שיזכה עם הצדיקים. שום תפילה לא תעזור. כי אותה תפילה אינה מועילה כלום. לפי ששכר שראו לצדיקים אינו אלא התורך והעסק שעסקו וסבלו בעשיית המצוות והתאפקו התחזקו מעבירות, אז הוא יקבל שכר. לתיאבון בעבירות, להתעדן בעבירות. איך ייתכן שיהיה לו חלק טוב? וזה ודאי מבוטל ורחוק מן הדעת. נעשה לו חיים טובים, נהנה. לא מסר את הנפש, לא טרח, לא עמל. אז מישהו אחר יתפלל עבורו? איך הוא יתפלל? אותו עיקרון. ספר חסידים זה אוסף. לפי הסדר, לא לפי הסדר. חסדי עולם, תוספת בסוף ספר חסידים. הוצאת מוסד רב קוק, של הרב מרגליות, עמוד תף קוף צדי א', הוא מסתת, מי שמת כשהוא רשע, אין דרך להתפלל עליו כדי שיזכה עם הצדיקים, כי אותה התפילה אינה מועילה לו כלום. הוא כותב, הרב מרגליות, נשאלתי באיש אחד שקנה מחברו עונשי עבירות שעשה המוכר, ונתן על זה שטר כתוב וחתום, שמקבל על עצמו העונש. באיזה אופן שיהיה, ובעד זה קיבל סכום מסוים, אם מועיל קניין בחיי גוונה. תביא לי כסף, ואני לוקח את העבירות שלך. אתה מוכר לי את העבירות. מוכר, תן לי עבירות, תן לי כסף. האם אפשר? יותר חריף משיש בספר ספר חסידים. כבר נשאלה שאלה זו. בבית מדרשו של רב היגאון, שאלה מודרנית, מודרנית, לא מודרנית, והשיר, והשיב, על דבר אחד שמסחר סחר תעניתו. תן לי כסף, אני מוכר לך את המצווה שלי. דברים אלו, דברי הבל הם, שאין לסמוך עליהם, ואיך יעלה הלב, כי שכרו של זה, מעשים טובים שעשה זה לזה, עובר לזה, ולא כתוב מאיר צדקת הצדיק, עליו תהיה,
וכן אמר, ורשעת הרשע עליו תהיה. וכשם, שאין אדם נתפס בעוון זולתו, אי אפשר להניש אדם א' על עבירה של אדם ב', כך אין אדם זוכה בזכות זולתו. אדם מקבל זכויות בגלל זכויות של חברו. היחשב? כי מתן שכר של מצווה, דבר שיישאהו אדם בחיקו, יש לו שכר מצווה, הנה, שכר מצווה, שם בכיס, רוצה שכר מצווה, הנה. ייתכן דבר כזה, כדי שייתן זה מתן שכרו לזה, וכו, אין דבר כזה. היה חשוב? ודאי יש דבר כזה. אצל מי? אצל הנוצרים. הבנו מאיפה זה בא. אצל הנוצרים יש אינדולגנציה. כתב מחילה. אתה עושה עבירה, הולך לאפיפיור או לכמרים, עשיתי עבירה, כמה זה עולה? 100 זהב. 100 זהב נותן לי תעודה שנתתי 100 זהב ואין לי עבירה. רווח כפול. הבן אדם אין לו עבירה, הכנסייה, הפיפיור, הכמרים, יש להם כסף. כמובן, המחיר משתנה לפי עבירה. שכחת ברכת המזון, זהב אחד. העלבת חבר, 10. נאבת, 100. רצחת, 1,000. יש מחירות. עשירים, אין בעיה. עושים עבירות, משלמים, משלמים. אני מסכן. יש בדיחה. ילד נכנס למכולת, אומר, יש לך איזה סוכריה ב3 אגורות? אותו דבר פה. אני הולך לכומר, יש לך עבירה ב10 שקלים? שחיתות נוצרית, קתולית. הפרוטסטנטים מחו נגד זה וצעקו נגד זה. נו, חשבו, הם יהיו חמודים. רצחו יותר יהודים מהקתולים. היו רשעים בדבר אחר. אז, ושכחתי. אדם. שילם, קיבל כתב מחילה, עכשיו אין לו כסף. הוא צריך לאכול. הוא יכול למכור, הוא בעצמו, כתב מחילה לחבר. הנה זה כתב מחילה של 100 זהב, כתב מחילה, תן לי 100 זהב. וגם החבר יכול, כמו מניות, סחר, כתבי מחילה. אני רואה, זה מצחיק אתכם. כאילו אני ממציא. אני לא ממציא. יש לי דברים אחרים בחיים להמציא. כן? איפה מה? קורבנות, על החטא, קורבן חטאת, קורבן זה מצווה. אדם הסמי. אבל קורבן חטאת צריך לעשות תשובה. וידוי. זה פסוקים. אם הוא לא עושה תשובה, זה לא שווה. מה לרוב זבחיכם, כי ידיכם דמים מלאו. הוא עושה תשובה. אבל זה לא מספיק לעשות תשובה. צריך לעשות תשובה, וגם צריך כפרה. צריך קורבן. אבל בלי התשובה, קורבן לא שווה כלום. אבל באמת, אתה צודק, יש את ההוא. מקריב קורבן, הכל בסדר. שום דבר לא בסדר, כי הוא עשית תשובה. אומר רב חי גאון, אין דבר כזה. אי אפשר למכור אבונות, אי אפשר למכור זכויות. האבונות לא עוברות לכומר. האבונות נעלמות תמורת הכסף. רגע. ואם הוא מוכר את כתב המחילה?
אז הבנות חוזרות? לא יודע. צריך לשאול פוסק נוצרי. תלכו פה למנזר, תשאלו. רק תיזהרו שירגו אתכם. כי יש להם כתב מחילה. לרצוח יהודים. כתב מחילה לכל הדורות. כתב. ובתשובת, והוא מביא רב חי גאון, הלל ושבנה. אך יהבו, הם אחים. הלל עסק בתורה, ושבנה עביד בעסקה. לבסוף אמר לו, שבנה, תא. ונעתה, נערוב ולפלוג. נחלק. תן לי חצי ממצוותך, מהתורה, תן לך חצי מכספי. יצא בת קול ואמרה, אם ייתן איש כל הון ביתו, בעדיו הבוז יבוזו לו. הוא לא יכול. אז מה זה פתק? שחר זבולון. זה משהו אחר. זה לא שאתה למדת תורה. למדת תורה? כן. קח כסף, תביא חצי תורה. פה, בזכות שהוא נותן כסף, אתה יכול ללמוד תורה. אז זה משהו אחר. איך קוראים לזה? גיוס המונים. איך זה נקרא? גיוס המונים. קמפיין, קמפיין, גיוס המונים. אתה מוכן, אתה נותן כסף, כדי שילמדו תורה בישיבה, אז בוודאי יש לו שכר. כי הוא נתן את הכסף, כדי שילמדו. אבל אם הוא כבר למד, מה זה? מעשה בבחור. אז חצי חצי, יששכר וזבולון. מעשה בבחור בישיבת מרכז הרב. אברך. שכנהוג לא יהיה לו כסף. אמר לו עשיר, מדרום אמריקה, אני אתן לך כל פרנסתך, לך, לאשתך, לילדים, כל מה שצריך, עד סוף כל ימי חייך. ואתה נותן לי כל שכר התורה שלך. הכל. לא חצי, הכל. לא ישן שלושה ימים. מצד אחד, יוכל ללמוד תורה כל החיים. אתה רושם את הסיפור, הרב ינון? יוכל ללמוד תורה כל החיים. מצד שני, לא יהיה לי שכר על כל מה שאני לומד. אחרי שהוא לא ישן שלושה ימים ושלוש לילות, הלך לרב סעודה. אמר לו, מעולה! קבל את ההצעה, ולא תקבל שכר, ותלמד לשמה. שמעתם סיפור? תלמד לשמה. יש ספרים כתוב. מי שמוציא זרע לבטלה, אין לו כפרה, אין לו תשובה, אין לו כלום. אז בספר יסוד יוסף הוא מביא. הוא יגיד, לא אכפת לי, אלך לגיהנום, אבל אני עושה תשובה. אם זה ככה, התשובה מתקבלת. הוא מביא, ספר יסוד יוסף זה ספר, הספר על הנושא הזה, הוצאה זר לבטלה, מצוטט בקיצור שולחן ערוך. על מה דיברנו? מובא בשו"ת מהר"ם על שקר, וכן מובא בשם רב חי גאון, ברוכות חיים לרבי מילוניל. ובתשובות הגאונים כתב רב שרירא גאון, לזכותו, האם אפשר? לזכותו, למתן שכר, אני מזכה אותך לחלק מהשכר שלי, אין ביד אדם כל עיקר. אין לדבר הזה, כלום. ואין מעלתו, גדולתו ונעתו, מזיו השכינה לפי מעשיו. ואפילו כי צדיקי עולם ביקשו עליו רחמים.
זה לא יעזור. וכן צדקות שנעשו לו לזכותו. לזכות לעילוי נשמתו, אני נותן צדקה, אני תורם סידור של 10 שקלים. אין מועילים לו בזאת, עד כאן לשונו. ויהן בסוף תשובת הרשב"א, ורבינו אברהם ברבי חייא הנשיא, כתב כל, כל החושב על מעשה בנו ובני עמו, שהם עושים בגללו, אחר מותו בעדו, שהם מועילים לו, מחשבות בדויות המה, ותוחלת שווא, בעיני כל החכמים וכל אנשי מדע, ולא מצינו בכל התורה מקום שנוכל להבין ממנו שמעשה החי בעולם הזה יהיה מזכה תמיד. חריף. ואחד הקדמונים כתב בתשובה, אין ספק בדבר, כי לא יועיל ולא יציל מה שיעשה בשביל אדם אחר מותו, כי כל אדם נידון לפי מה שהוא בעת מותו. לפי מעלתו והשגתו, כשתיפרד נפשו מגופו, ישיג מעלה ויזכה לאור באור החיים, ואלה תוספת מעלה ותועלת במה שיעשה אחר כך להועילו ולצילו, כל מה שיעשה אחר כך להועילו ולצילו מצרתו. הוא כבר אמר, מבאר זה העניין בחוכמתו, חושם המלך, כל אשר תמצא ידך בכוחך, עשה. וזו סוף הפסוק, כי אין חשבון לאחר המלך. ויש לי להביא מקצת דברים קושיה. סיפור מתח זה. באו בדברי רבותינו נראים בתחילת העיון כסותרים דבר זה. הוא אומרם בספר, כפר לעמך ישראל אלו החיים, אשר פדית אלו המתים, מכאן שיש כפר למתים. וכתב הרב, רב שמריה, זל, מכאן שנודרים צדקה בשביל המתים. וחוץ מכבודו, שאין לו חייך כן, שכבר הרחיבו ביערו זה בפרק א' של הוריות, ובתמורה אחרי צבו אמרי, הבאים משבי הגולה, הקריבו עולות על עבודה זרה שעבדו בימי צדקיהו. מזמן. ואין כפרה למתים. הגמרא כבר הקשתה את הקושיה הזאת. כבודו, בכלל בכבודו. קושיה בגמרא. מה תרצו בגמרא? כי הגמיר... ואין כפרה למתים? כי הגמיר חטאת שמתו בעליה במיתה. הנמילה ביחיד. אבל לא בציבור. יחיד לא. יחיד אחד לא יכול לפר יחיד שני. ציבור, כן. למה ציבור כן? כמו שאמרנו, חזקיהו. צדקיהו, צדקיהו. זה רותח ותת. אמרו המקובלים, עשו עליית נשמה. זה כפרה, על עובדי עבודה זרה בזמן בית ראשון. למה? כי אין מיטה בציבור. ציבור לא מת. מה זה ציבור לא מת? הנה, בואו מתו. אז אתה לא מבין מה זה ציבור. ציבור זה לא אוסף יחידים. ציבור לא מת. אדם. נדב קורבן, מת, אפשר להקריב את הקורבן. ציבור, נדב קורבן, מת אחד, אפשר להקריב את הקורבן. כי זה של כולם, קורבן ציבור. אז אפשר להקריב את הקורבן. כי מהרגע שאתה לוקח ואתה מגיע מת אחד. לא אומרת הגמרא, ציבור לא מת. יש אפילו תשובה במשפט כהן של הרב קוק. על זה,
אחד מהגדולים, שחר תשמע. למה ציבור לא מת? כי ציבור זה רצף. אחד מת, אחד נולד, אחד מת, אחד נולד. זה לא שמת כל הציבור, ואז קונים חדש. לא, זה מת, זה קיים, זה מת, זה נולד, זה מת, זה נולד. משל למה הדבר דומה? מה הדבר דומה? מה? הרפסודה. פרדוקס. הספינה של תסאוס. תסאוס, נוסע היווני, הזבון נוסע שם, נוסע נוסע, קרש נרכב. שם אותו, מתקנים קרש חדש. עוד קרש, עוד קרש, החליף כל הקרשים. בא אחד, עם כל הקרשים הישנים, בנה ספינה. איפה הספינה האוריגינלית? הראשונה או השנייה? זה הדילמה של הספינה של תסאוס. תלוי. אם אתה מדבר על החומר, זה זו שהרכיבה, הרכיבו עם הרקוב. אם אתה מדבר על הפונקציה, התפקיד, הספינתיות, זו זאת. קרש הולך וקרש בא, והספינה לעולם עומדת. אותו דבר יש עם רפסודה, אותו דבר יש מחלוקת הרמב"ם רבד במקווה. מקווה, מה אם מתלכלכים? מה תעשה? תזרוק, תביא חדשים. מאיפה תביא חדשים? מאיפה? אין גשם. בחורף יהיה גשם. כל הקיץ אין גשם. זה מים מלוכלכים. מקווה, בור, זריה. יש בור קטנצ'יק. בצד, מחובר עם חור, אתם רואים, יש חור עם קק, קטנצ'יק. מינימום למקווה כשרה, שזה 40 סאה, המעל, המעל, 300. חצי מטר, חצי מטר, כפול מטר, אבל חצי מטר, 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 375 ליטר. זה לא הרבה. אני, בבור הזה, הוא לא מתלכלך, כי לא טובלים בפנים. אני לוקח, אני מרוקן את המקווה, אני לוקח צינור, שם בבור הזריעה מים, הם נזרעים בבור הזריעה. אז הם נפרים למקווה. אוברפלו, יורם אוברפלו, הצפה, נשפח, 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 נשפח. זה נקרא בור זריעה, כי המים נזרעים בבור הזריעה. נשפח, נשפח, נשפח. אומר הרב, זה לא הולך העסק הזה. אחרי זמן קצר, בור הזריעה, כל המים האוריגינליים הלכו. אפשר לעשות את זה עד חצי בור הזריעה. אתה וזה שום דבר. אבל פוסקים אחרים אומרים, אין בעיה. המים האלה נזרעים, נפחים למקווה, שופרים, נזרעים, שופרים, נזרעים, שופרים, נזרעים. אז איפה המקווה אוריגינלי? תלוי במה אתה מדבר. אם אתה מדבר על המים האוריגינליים של בור הזריעה, מזמן הלכו. אבל אם אתה מדבר על הפונקציה של בור הזריעה, מולקולה של מים הולכת, מולקולה של מים באה, והבור לעולם עומד. אבל יש שחולקים על זה, ולכן עושים גם בור השקה, בנקבעות שלנו יש גם בור זריעה, בור השקה. זה אותו דבר. מה הם המציאו תזאוס עם הספינה שלהם?
מזמן היה לנו מחלוקת, רמב״ם רבד. כן, אבל תסאוס הוא חי לפני הרמב״ם רבד. אבל הסברה של הרמב״ם ושל הרבד, זה כבר היה אצל משה רבינו. מה הרמב״ם ורבד המציאו את זה? דוגמה יותר פשוטה. אדם, איך האור שלך לא נרכב? הרי הכל נרכב. תשובה, הוא נרכב. האור נרכב. אתה הולך למקלחת, יורד. חצי ידיים, יורד. ברוח, יורד, יורד, יורד. צומח חדש, יורד, צומח חדש. בדיוק בקוצר, אותו קצב. כשזה לא באותו קצב, יש מחלה, איך זה נקרא? פסוריאזיס. הישן לא הספיק ללכת, כל חודש מגיע. יש לו פסוריאזיס. אבל אם לא, מתחלף, מתחלף. תוך שנה, הכל יתחלף. כל האור, כל האיברים, הכל חוץ מהמוח. תראה בלי כסף. יתחלף. לא, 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 יש גבול. המוח לא מתחלף. אבל כל הגוף מתחלף. איפה אתה? תלוי במה מדובר. אם מדובר בתאים, אתה בבור הרקוב של האשפה של העיר העתיקה. מגעיל אחד. אבל אם אתה מדבר על המהות של האדם, זה אותו בן אדם. אז הבינו. משל הספינה, משל המקווה, משל הגוף. וכן, כן. ויש עוד משל. כלל ישראל, זה הציבור. ציבור לא מת. כן. משה רבינו הוציא את משה רבינו הוציא מהגיהנום. כן, בגלל שיהודה, היו לו מצוות, והיו לו זכויות, והזכויות זרמו אליו, אז הוא הוציא. זה משהו אחר, זה מכוחו של יהודה, שהיה צדיק, עליון וכו', ועשה חטא אחד. לא, גם פה ראינו, חטא אחד. צדקיהו. לרבים, יש כפרה, כי זה אותם הרבים. אצל הגויים זה שונה? האם אצל הגויים זה שונה? לא. מה אתה דואג לגויים? לך לרחוב, אנחנו עכשיו מדברים על ישראל. כן. דוד המלך שאלה את אבשלום. איך דוד המלך שאלה את אבשלום? אמר בני, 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 שמונה פעמים. שבע פעמים להוציאו מגיהנום, משבע דרך גיהנום, פעם שמינית, אנחנו ניסו לגן עדן. כי אבשלום, הוא לא היה רשע מרושע, קושן רשעתיים. אבשלום היה נזיר. כתוב משקלו וזה, הוא היה נזיר. היה לו רק עבירה אחת. שהוא מרד בדוד. כי מה שהוא הרג את, אמנון, הוא צדק. אבל הוא מרד בדוד. איפה זה המסוגיה הזאת? סוטה דוד. שם באחד מהמפרשים, או, לא, זה לא אמר שם. מפרשים אותיות קטנות, שכחתי לי, שוכח את הכל. אולי מרץ חיות. אולי עוד. אלא למה הוא רצה לזרוק את דוד? לשם שמיים. בגלל חטא בת שבע. אדם הזה חטא בת שבע, יהיה מלך? חילול השם. אבל כתוב בגמרא, כל הדובר דוד חטא לטועה. הגמרא הזאת עוד לא הודפסה. הוא לא למד את הגמרא הזאת. זה היה לשם שמיים. שהוא עשה את כל המרד הזה וכל הקטסטרופה הזאת, כי הוא היה משוכנע ש...
דוד, חוטא ופושע, לא יכול להיות מלך. יום אחד, כשלמדתי את זה בגמרא, אותו יום פגשתי את הרב דרוקמן, מורי ורבי. מי אני לומר לו דברים, אבל זה לא אני, זה בגמרא. סיפרתי לו את זה, כמעט התעלף. אמר, אתה רואה כמה דברים נוראים ואיומים אפשר לעשות לשם שמיים. מאוד להיזהר. אבל היו דברים טובים, אבשלום. היה לו רק החטא הזה. עיין מסכת סוטה, חושב דף יוד. או מארץ חיות, אולי רבי יעקב עמדין. בסוף הגמרות יש פירושים באותיות קטנות. אני ממנה אותך לחפש. בזכות שתחפש, נעלה אותך. לא, אי אפשר להיות אותו בגיהינום, בגיהינום. נמצא כבר. זה בא מכוחו. איך? כי אבשלום היה אדם צדיק. ואתה גם רואה שדוד המלך לא עשה לו כלום. ואחר כך קירב אותו, ואהב אותו, וזה לא... אני רואה גם אדם טוב. זה תמיד הסיבוך. הוא מורכב. לכן דוד קירב אותו, אתה טוב. אדם טוב, הוא מקרין טובה. רבי עקיבא, אחרי שהוא נטע צדיק עץ חיים, עושה פרי צדיק וצדיק לרבים. יש לו שכר, יציל מרעתו. או תשעין א' ראינו. טוב, קצת ארוך. מי שרוצה. הרשב"א בתשובה נזכרת ביפה תואר בבראשית רבה ורבינו, וזה סימן קצד ה. למה היה מצטער דוד עליו שלום? הוא נביא. וכו, בשביל שחטא דוד על מעשה בת שבע ואוריה, אמר דוד, אבוני גרם שיצא אבשלום מעולם הזה ומעולם הבא. זה פירוש אחר. האשים את עצמו. וירא, פן יביאו לדין על זה, על אבונו שגרם לו. וכן כתב בספר דברי, שלא יהיה התלמיד בגן עדן והרב בגיהינום. אז זה תירוץ אחר. המחזיק ביד לומדי תורה. קמפיין. מקבל גם שכר תורה עצמה, שהיא עין לא ראתה. זה משהו אחר. ארוך. יש לכם מה לקרוא בשבת. ספר חסידי נמצא שם בערימה של הספרים לכריכה. לקח זמן למצוא אותו. עד כאן היום, בעזרת השם.